עכשיו שלום לליאת הלוי כהן. ערב טוב. עונדת כבר צורי גואטה? לא, צריך. טוב, אז אנחנו עם המלצות אחרות לימי הקיץ. כן, ואנחנו מתחילים עם דברים טובים, שזה מרכז מבקרים באבירים. מרכז מבקרים אחר, לא מה שאנחנו ככה בדרך כלל רגילים לפגוש. באמת החליטו במקום הזה, סוף סוף באמת הבינו היצרנים הגליליים שהם יכולים לצבור כוח ביחד. אז לא כל אחד ימכור את הריבה שלו בחצר ביתו, עדיף שהם יעשו איזשהו מרכז ויש להם באמת כוח כשהם מרוכזים ביחד. זה כמו העצות שאנחנו נותנים לבני הנוער, להתאגד, להתאגד, להתאגד. בדיוק, פשוט ומצליח. אז בדברים טובים באמת יש 16 רקבי יין, מפשלות בירה, חליטות תה, קונפיטורות, דבש, זיתים, תבלינים, צמחי מרפא, just name it. וחוץ מזה, מה שמייחד את המקום, שיש שם גם סדנאות מאוד מגוונות, זה סדנאות יין וסדנאות בישול, הכנה של גבינות עיזים, שמן זית. ואת הנוף של אבירים בל נשכח. זה ברור, זה מקום שבאמת אפשר לבוא וכזה, את יודעת, כוס יין ולשבת במרפסת וליהנות. ומי שרוצה לעשות אירוע, חברה, אדם פרטי, זה באמת ככה מקום שיכול לענות על כל מיני צרכים של כל מיני אנשים או גופים. אבירים כשלעצמו זה מצפה שיש בו עוד אומנים, יצרנים, שווה טיול, טעימה. אז כל זה במתחם הייחודי הזה. דברים טובים. באבירים. ועכשיו על ילדים שאולי יום אחד יגיעו שם, יגיעו להציג שם. בדיוק, אנחנו תתת כל שבוע קייטנה, ועוד שנייה באמת כבר החופש גם של הצעירים מגיע. אז אנחנו ברוח מאסטר שף ילדים, ברור שממליצים גם על קייטנת אפייה ובישול, בכפר ורדים. באמת קונדיטורות, קונדיטורית מאוד נעימה, איריס קוראים לביא ממפעילה כבר הרבה מאוד שנים סדנאות, ובקיץ היא יוצאת ככה עם סדנה ארוכה, שזה ממש סוג של קייטנה, 5 ימים שבאמת אפשר לחגוג שם יום מדענים ובישול איטלקי ואנגלי והולנדי, שחור ולבן באומנות האפייה. איזה מתחם היא מקריבה לטובת הדבר הזה? אז יש לה, יש לה את המתחם המיועד לזה, זה לא בבית שלה ולא במטבח הפרטי שלה, חס ושלום. זה באמת מקום שבמשך השנה היא עורכת שם חוגים וסדנאות, והיא ככה לקיץ באמת הולכת על כל מיני נושאים לא שגרתיים, הגלגל באפייה, משחקי ילדות דרך האפייה. יפה מאוד, קייטנת ילדים מבשלים, אפשר עוד להירשם. מצוין, תודה לך ליאת על ההמלצות האלה. בשמחה.